מה זה יודע, יש נזילה מהכיור? לא, זה מתקן של יותר מ-4. וצריך כל חצי שנה בשנה להחליף. אתה מחליף את הפילטר. יש שם מנורה בפנים ויש שם פילטר פחם בפנים. וזה באמת משפר את הטעם של המים? לא, זה הכל מיתוסים. אז למה צריך את זה? עיניי לפחות. אז למה צריך את זה? תראה, אני לא אמרתי שצריך את זה. אבל אני לא מנהל את הבית פה. אתה ממושמע. מה? כן, אני בסדר נהג תורן ו... ופועל תחזוקה. אתה מקבל סידור עבודה? חי עם זה, בוא נגיד. בוא נעני פעם, הייתה מטפל שזה אחד היה הילדים שלי. של נועם. של נועם. כן. היית מספר לה סיפורים על דני דובדבני, תערוג, הם ישבו מרותקים, ואני עם תום מטפלת ישבתי והקשבתי, לא הבנתי מה אתה רוצה מהם. לא הבנתי משפט אחד, זה היה... לא היה דני דובדבני, זה היה אינדיאני מצחייני. אתה אפילו לא זוכר את השמות. לא, אני זוכר. אז אני אומר לך, בכל הרצינות, לא הבנתי שום דבר מכל הסיפור. בסדר, זה לא היה למבוגרים. תגיד, כמה זמן אתה פנסיונר כבר, יהודה? או, סיפור ישן, סיפור. זה סיפור ישן, אני צריך לשחזר את ההיסטוריה. מה ההיסטוריה זה? כן. קודם כל, כשהייתי עובד מן המניין, אני כל בשנים האחרונות חלמתי על זה שאני אהיה פנסיונר, אעשה מה שאני רוצה ואעשה לאן שאני רוצה ועצמאי, לא יהיה תלוי בכל מיני. לא תרניות, לא בטיח. וכשהייתי בן 60, באתי במפעל, כשהייתי בן 65, אז נשמתי לרווחה והלכתי והודעתי שאני יוצא לפנסיה. וזה הכניס את המערכת לתזזית. למה? את כל המערכת בקיבוץ, כי כולם, כל ידיד... מה הדריך אותי בעניין הזה? אני פעם שמעתי פה, הביאו פעם... זה הכניס למערכת בתזזית. למה? כי כל החבר'ה שלי, שמבוגרים ממני פה, כן, מבוגרים ממני בחצי שנה בזה, או שנה, המשיכו לעבוד כרגיל. אבל הם רצו, זה לא, אף אחד לא כפה עליהם, להפך. לא, הם רצו, הם רצו לעבוד, הם רצו, וזאת בתקופה שלא קיבלו משכורות. הם רצו לעבוד, וזה היה מיתוס בתנועה הקיבוצית, כולם עובדים, אז אני התמרדתי, אמרתי, אני חושב שאם מגיע הפנסיה, אני רוצה פנסיונר, לא לעבוד. זה היה עוד הקיבוץ הישן? הקיבוץ הישן? הישן, הישן מאוד. ואז עוד לקחתי את יואנה על איזה טיול לחוץ לארץ, טיול די ממושך. אמרתי, אני רוצה שנת חופש, אז אני הולך שנה מכיר את העולם. הקיבוץ לא רוצה לתת לך. לא, הכל נתנו, ברוח טובה, זה לא נראה לי פורמלית, אף איש לא אמר מילה. אבל מה, אני ראיתי, אני הולך ברחוב, חבר'ה הסתכלו אליי בעיניים ככה, יצאו להם, נקבו אותי בעיניים שלהם. מה, ראית איך אנשים מסתכלים עליך? כן. שאתה כאילו לא עובד? כאילו, אני לא יודע, לא עובד, פרזית, אני לא יודע מה. קיצור, לקחתי אותה על איזשהו טיול ורצינו לנסוע שנה שלמה ולחזור. בסוף, אחרי חצי שנה חזרנו, או משהו כזה, או 5 חודשים חזרנו ועוד פעם זה. ברגע מסוים, אני נפל לי הסימון, אמרתי, מה, אני צריך עכשיו שנים זה להסתובב פה כמו זה אחד וכולם מסתכלו עליי, זה. אז התברגתי בחזרה לעבוד במפעל. באת, אמרת, אני רוצה לחזור. אני לא יודע מה אמרתי, אבל חזרתי, כולם היו חברים שלי שם, כל הזמן. עבדתי במפעל אחר כך עוד 4 שנים, משהו כזה. ואז יצא שאני, ולמה אמרתי לך, המערכת נכנסה לתזזית? פחדו שפתאום כל ה-30 חבר'ה, המייסדים, יפסיקו לעבוד, מי יעבוד? הייתם עובדים בחוץ, אז הצעירים. אז הוציאו חוק חדש, שעובדים עד גיל, נדמה לי גיל 70, לא 67 אמרו, עבור, עד גיל 70. הפנסיה בנחשון תתחיל בגיל 70, ככה אמרו. אני לא יודע, אני חושב שהיום התיישרו עם הקו של כל המדינה, 67, כן, נכון? כן. אז אמרו גיל 70.
70, 70. אז מה, לא... לא היה לי מה להגיד, לא טענתי לאף אחד, המשכתי לעבוד כרגיל. כך שאני, בתחום הפנסיה, יש לי איזו חלוציות. כן, אבל מה קרה כשהקיבוץ השתנה? אתה עבדת עד שהקיבוץ עבר את השינוי? אני, לא, גם הפסקתי לעבוד כמה חודשים קודם. מה שקרה הוא, התחילו כל הדיונים על השינוי. במפעל, הרוח השינוי נכנסה והכניסו פועלים אתיופים המון, מרחובות. אני ראיתי, הסביבת עבודה שלי מתחילה להשתנות, פחות חברי קיבוץ, יותר אתיופים וזה. ואז, וחבר'ה ראיינו את האנשים אחד-אחד וקבעו לו את גובה המשכורת. אותי לא ראיינו, יכול להיות שהתכוונו לראיין אותי בין האחרונים. או שבכלל שכחו אותי, גם זה יכול להיות. אז עכשיו אני... ברגע מסוים, זה התחיל לעניין אותי, חבר'ה התחיל להגיד, זה משלמים ככה, ככה, אמרו לי ככה ואמרו לי ככה. אז הלכתי, שאלתי, תגיד, כמה אני שווה, את כמה? את מי שאלת? הלכתי, נכנסתי, אני חושב, זה היה למנהל, אז זה נקרא מנהל הייצור, לא התפעול כמו שהיום מתקרים את זה. אז... שאלתי, כמה אני שווה? אז הם אמרו לי, לך תשאל שם את האתיופים והם יגידו לך. אז הלכתי להם את זה, שאלתי אחד, כמה אתם מקבלים? הוא אמר, אני מקבל שכר מינימום. אז היה לי הלם, כשאני עובד כמעט 20 שנה במפעל, הייתי בסך הכל די מהראשונים שהתחילו. לא לגמרי, אבל די מהראשונים. וכמה הייתה לי, יש כמה זה אחריות מסוימת, לא חשוב. זה לא איתי, זה בלעדיי. עזבתי הכל, אמרתי, אני פורש מהעבודה שלום. זה היה בערך 9 חודשים או משהו כזה, לפני גיל 70. הגיל המיועד לפנסיה. וסגרתי עניין, ועד היום אני כזה. אני טיפוס, ממש טיפוס. חושבים שמי שבגיל 60 או 70 מפסיק לעבוד, אז הוא מת. אז הוא מת. מה לעשות? אתה רואה אבל אנשים אחרים שיוצאים כאן היום בתקופה הזאת לפנסיה ולא כל כך קל להם. מה, מבחינה חומרית? לא, מבחינת עשייה, תעסוקה, מה לעשות עם עצמם, אין כאלה. תשמע, קודם כל אני מכבד כבוד רב את כל מי שבגיל שלי הולך לעבוד. באמת כל הכבוד להם. כל הכבוד. אז אין לי מה להגיד בנושא הזה. לא, אבל היום אני לא יודע אם אתה נותנים לך לעבוד כאן בגיל שלך, כן, מי שרוצה. לא שאלתי אם נותנים לי לעבוד, אבל בינינו, בינינו, אני רוצה להגיד לך ככה. אילו אחרי שפרשתי, או שנה אחרי שפרשתי מהעבודה, הייתה זה ועדת, נקרא היום, לא כוח אדם, ועדת משאבי אנוש. היו קוראים לי משמע. אמנם אתה לא רוצה לעבוד, אבל שווה שתיקר, שמה יש איזושהי עבודה שהיית מוכן להמשיך, כן, לא בצורה מסגרת עבודה ששכח, תחליט, אתה רוצה לקבל, לא רוצה לקבל. בשביל שיהיה לך, אולי אפשר להפיק ממך עוד תועלת. לא, סתם תהיה, אל תזכן. אז אני מעריך שהייתי משתלב איכשהו בעבודה. למשל, יש איזה תחום שעד היום מציק לי, זה בתחום הצפרי. שלדעתי פה הולך, הברדק חוגג בקיבוץ. אז למשל בתחום הזה, היא לא היו אומרים לי, שמע, בוא נעבדת 30 שנה, 20 שנה בצפרי. שמה תחזור לזה איכשהו, באיזושהי צורה. מה, שקדים? איזה הצפרי? לא, גם שקדים. אני עבדתי גם שקדים, גם קרם וגם, זאת אומרת, שהוא מושג טוב מהכל. אז... אני מראה שהייתי איכשהו משתלב, לא היה זה. הנה, הייתה תקופה שאפילו בחורף, אני הייתי פה, חבר'ה, אתם צריכים לזמור בקרם, אני בא איתכם, הייתי קצת מתעסק, גם זה עושה אפילו. אבל זה תחביב כזה, אבל יכול להיות, יכול להיות שהיו אומרים להתעסן, לא יודע מה. אתה מרגיש אבל באיזשהו מקום שהיום בקיבוץ לא צריכים אותך? או כאילו אתה... אין לי ספק שבעבודה לא צריכים אותי. אין לי בכלל ספק. כי אני יודע שיש הרבה חברים שלי שהם עובדים, ואומנם עם כל הכבוד, אבל זה על המערכת, זה לא כל כך מקל, אני חושב. לא בטוח.
יש אחרים שהם מאוד חשובים, בהחלט. אז זה שונה את זה. אבל בכלל, בכיוון הזה, בכלל לא, אף אחד זה לא עניין אותו, אז גם אותי לא עניין, שלום, ישראל. ומה אתה עושה? אתה עושה ביום יום? כאילו, אתה מעסיק? כאילו, יש לך, יש לך דברים שאתה אוהב לעשות? יש לי הרבה דברים שאני קודם לא עשיתי. ואתה עושה אותם עכשיו? כן. למשל, אני ישן כל יום בצהריים שינה טובה. אתה נהנה? ובלי בושה, אני רואה בשינה. אם אני בא ללכת מוקדם לישון, אני הולך מוקדם לישון, אם לא, אז בשניים בלילה, איך שבא. כל מיני יש לנו הרבה נכדים, איזה 11 נכדים בארץ או בחוץ לארץ, אז זה גם כבר מעסיק. בצורה זו או אחרת, יש לנו משפחה בחוץ לארץ, הנה יואנה סיפרה לך. התחלתי לקרוא ספרים, כבר לפני כמה שנים, קודם, המון שנים לא קראתי בכלל, כי פשוט לא היה לי ראש פנוי לזה, הייתי אלכוהוליק כזה, וורקוהוליק כזה. אז התחלתי לקרוא ספרים. מה, אתה הולך להחליף בספרייה אצל נעמה? כן, מחליף שם בספרייה, לא, יש לי ספרים שאני קונה ישר. אני מאוד אוהב ספרי עיון. זאת אומרת, ספרות, מדע פופולרי, דברים כאלה, אז דברים כאלה, אני ישר קונה וזהו. ולטריסטיקה וזה, אני הולך מחליף. התחלתי לראות קונצרטים בשנים האחרונות, לשמוע קונצרטים. או לראות קונצרטים ולשמוע הצגות. משהו כזה, בתיאטרון, מנוי לזה, מנוי לזה, אז... וקניתי אוטו. אחרי גיל 71, 72, קניתי אוטו. והאוטו עשה מהפכה בחיים? האוטו, בהחלט. בהחלט, בהחלט. כי אני נהג יחידי במשפחה, ובבית הזה, וזה, שאלת השכנים, זה עול לא קטן. לפעמים מרגיש כמו נהג בית. למה אתה מתגעגע בקיבוץ של פעם? זאת אומרת, אם היית יכול, אתה מרוצה מהתהליך שהקיבוץ עובר, או שאתה היית... באופן תיאורטי, אני מאוד בלתי מרוצה. בלתי מרוצה. בפועל, החיים שלי בפועל לא השתנו בהרבה. זאת אומרת, תכלס, בפועל זה לא השפיע דומה. זה לא השפיע, תכלס. להפך, אני חי היום ברווחה, ממש ברווחה גדולה, ברווחה חומרית, ויותר קל לי היום... נפשית עם זה, מה שפעם. אבל, תגיד רגע, אבל הרווחה שלך היא לא בגלל התהליך שהקיבוץ עבר, אלא כי פשוט אתה חי ברווחה, כי יש לך את המקורות שלך. כן. לא, זה לא קשור, לא, אבל זה נותן לי הרגשה יותר של שלוות נפש, שאני יודע, שקודם זה היה בעיה, זה אתה קצת, אתה קונה לך לחמניות כל יום, אז אתה כבר נחשב יותר... היום הרבה יש הרבה כאלה, אני לא היחידי, אני בחברה טובה בקיצור. ו... אז מה כאן הקטע התיאורטי? אני הרבה נוסע, יחסית, נוסע די הרבה לחוץ לארץ, או לטיולים, או למשפחה, יש בדנמרק משפחה, אז מתי שרוצים נוסעים. זאת אומרת, התהליך שהקיבוץ עובר נוסע לא הראה את מצבך בנחשון, או השפיע לא טוב על המצב שלך? לא, בשום אופן לא, אבל... יש מצב שנוצר מין מצב, תראה, אני לא כך מטיב להסביר את זה, אתמול הייתה שיחה עם עודד, מרכז המשק, אז לא אומר זה מילים בוטות, היום זה קיבוץ אחר מה שהיה לפני 10 שנים. על מה דיברתי? למה באת אליו? כאילו, מה היה נושא השיחה? אני באתי אליו לשפוך את הלב על דברים שאני רואה במשק, ונדמה לי שעושים אותם עקום. לא, לא רוצה להיכנס. לא רוצה להיכנס? לא, זה לא, זה... עזוב את זה. ואתה מרגיש שמקשיבים לך? שומעים אותך? לא, הוא הקשיב, הוא היה 100%. אין מה לדבר, זה היה 100%. ואמרתי לו, אני מרוצה בסך הכל. למה? כי באופן טבעי, בזה שאני לא ככה מרוצה מהשינוי וזה, אז אני הפכתי לזה מין אופוזיציונר לאחיס. זאת אומרת, אני לא סומך על המערכת בכלל. ושהם עושים, או שהם עובדים נכון, שעושים נכון, ואני לא סומך שבאופן אוטומטי היושרה נשמרת פה. תגיד לי, ובקיבוץ הישן אתה כן שמחת? יותר מה שעכשיו. אבל זה הוכיח את עצמו, זה שנתת אמון במערכת הישנה. אתה מרגיש שאתה מערכת שהיה אפשר לתאמן? סך הכל המערכת הישנה הסתבכה מאוד כלכלית, והביאה את הקיבוץ למשברים מאוד מאוד גדולים. למה נתת בהם אמון? תראה, זה נכון.
לא נתתי, תראה, היו שנים שאני הייתי טיפש כמו כולם. טיפש כמו כולם, נתתי לאנשים בתנועה לנהל את הכלכלה, בקנה מידה תנועתי, את הכלכלה, אנשים שלא הבינו בכלכלה בכלל. מה, למה אתה הולך לתנועה? מה עם הקיבוץ? עזוב, אנחנו היינו תחת השפעת קרן השומר הצעיר, וקיבוץ השומר הצעיר, והמדריכים הכלכליים היו מה שומר הצעיר כולם. אבל לא הייתה אחריות לאנשים שחיו כאן? לא הייתה אחריות כאן? הייתה אחריות, והם חשבו, הם למדו ברופין, וגם ברופין לימדו ככה. לימדו כלכלה סוציאליסטית. סתם לסבר את האוזן, אתה כבר, אתה ברוך יותר צעיר, לא יודע, אתה היית בימים האלו. סתם לסבר את האוזן, היום ברור שאמת מידה לענף, אם הוא רווחי, זה שבמאזן האחרון הוא הרוויח כסף, הוא הרוויח כסף נטו. כסף בקופה. או מה שנקרא רווח נטו. זה אמת מידה היחידה היום. אז שנים השנים, עשרות שנים, אסור היה להגיד רווח בקיבוץ. רווח זה היה דבר תמה וסוציאליסט, וקפיטליסטי, ואנחנו הסוציאליסטים לא מרוויחים רווח. לא בשביל זה אנחנו עושים חקלאות, אלא בשביל עבודת אדמה, בשביל להעמיד את הפירמידה היהודית עוד פעם על הרגליים, איזה סיפור. אז לא דיברו על רווח, אמרו, יש תמוע, אמרו, ניתחו מאזן לפי תרומה א', תרומה ב', תרומה ג', שהיום, חוץ מנהלי החשבון, בטח כולם כבר שכחו בכלל מה זה, והסנס של העסק הזה, ההיגיון של העסק היה אומר שכל מה שנשאר, כסף שנשאר אחרי שאתה מוציא את ההוצאות, זאת הייתה תרומה. זאת תרומה, אני מוציא בשנה מיליון, מרוויח מיליון ורבע, אז יש לי תרומה רבע מיליון. זאת אומרת, לא היה מניע לעבוד עליו. לא, לא שלא היה מניע, לא הבינו מה חשוב ולמה לא. ולמעשה, אמנם חשבו בסוף, תרומה ג' זה מה שהיום הרווח. אבל על זה לא הסתכלו. הייתה יכולה להיות תרומה ג' במינוס, ותרומה א', שזה למעשה הכנסה פחות הוצאות, כשעוד לא הורידו את הריביות ולא את ה... ולא את ה... את הפחת, לא חשוב, לא עשו את החשבון נכון. וגם תרומה א' כזו, שזה בסך הכל היום זה העודף המשקי, הסתבכו. אבל לא כל הקיבוצים הסתבכו. עובדה שיש היום כמה קיבוצים חזקים שידעו יפה לעשות חשבונות. יש קיבוצים א' שידעו לעשות חשבונות, יש קיבוצים שלמרות החשבונאות הדפוקה הזו, הם הבינו שצריך לחיות ברמת חיים צנועה. בצנע לשמוע בשביל כי זה מצווה, או שזה מצווה בתורה, אני יודע, או שזה צריך לחיות בצנע. ואלה הם שהצליחו, כי שרדו את ה... והם נשארו שיתופים בחלקם עד היום. כן, נכון, נכון, נכון. והאמת היא שאני קצת מתקנא בהם. עכשיו, במקרה או שלא במקרה, רובם זה קיבוצים שיש להם הרבה כסף, ואף אחד עוד לא הוכיח שהם שיתופים בגלל זה שיש להם הרבה כסף. אולי להפך, אולי היום מרוויחים הרבה כסף, כי הם ניהלו את עצמם נכון. והשיתופיות בסך הכל, זה לא עשה להם שום דבר רע, להפך. אתה מבין שהמצב הזה... כן, לא, אני רמת שרציתי להגיד לך, אני פעם הייתי שותף לכל הסיפור הזה. אני לא יכול לרחוץ בניקיון כפיים, להגיד, אמרתי, יש פה בקיבוץ כמה ותיקים כמוני, שאומרים, אמרתי לכם, בשנת תשיון י"ז אמרתי ככה, בשנת תשיון ז' אמרתי ככה. זה... אין חלקי מים, אני לוקח עצמי את מלוא האחריות. עוד דבר, אז למשל, אני הייתי מרכז ענף הרבה שנים. מה שנקרא אז מרכז ענף, זה לא ניהול. לא שלא קוראים לזה ניהול. לא קראו לזה ניהול. מרכזני הענפים לא היו מנהלים את הענף. הם אמרו לאנשים איפה לעבוד ומה לעשות בזה. אבל ההכרעות הרציניות, שבסך הכל נקבעות לפי חשבון הבנק של הענף, לענפי, יש כסף להשקיע, אין כסף להשקיע, הוא צריך לעקור חלק, לא לעקור חלק, זה לפי חשבון הבנק. וזה לא, מרכז הענף בכלל לא ידע כמה הוא מרוויח, נטו, בשנה, הוא לא ידע מה חשבון, לא היה לו חשבון בנק נפרד, תמיד היה מצב שהקיבוץ מחסה אותו. אז לא היה שום מוטיבציה לשכלל את הניהול, כי זה לא הניהול. ואני הייתי כזה גם כן. ניהלתי ענף שנים, ואז נורא התפעלתי עם עצמי. למה? לקחו את מרכז הענף,
שמבחינה מקצועית הבין הכי טוב את, את נושא שהוא, הנושא שהוא עסק בו. למשל, הרפתן היה זה שמבחינה מקצועית הבין הכי טוב ברפת, כנ"ל הלולן וכנ"ל מנהל המטעים. אז הייתי נורא גאה מעצמי שאני מצוין כל השנים האלה. ואני אומר לך, היום, אני אחד מאלה שטרנתי שהקיבוץ יסתבך. לא, לא, יש להגיד, מי שלא ניהלתי את העסק, ניהול שצריך להיות. ניהול כלכלי, אתה מבין. ניהול כלכלי, כן. היום הכלכלה זה משהו, בשעתו אמרו, אנחנו לא נכנסים לכלכלה קפיטליסטית, אנחנו... אם הייתי רוצה לתבוטה, הייתי אומר לך שניהלנו זה כמו שהרוסים, ניהלו את הכלכלה ברוסיה. ויש איזשהו קשר, ו... מי שמתעלם ממנו הוא לא מבין, לדעתי. אוקיי. ואיך הרגשת כל השנים עם הנושא של החינוך השיתופי למשל? הייתי מאושר. חינוך המשותף. הייתי מאושר. היית מאושר? עשיתי את זה עם שתי נשים, זה הייתי מאושר. כן. כן. הילדים שלי לא רוצה שזה יקלל בעניין, כי... אצל הילדים שלי דעות חלוקות, אבל עזוב, זה לא... שאלת אותי, גמרנו. לא, אבל זה חשוב, משפיע גם על הקשר שלך עם הילדים שלך. את זה, אולי, אחרי טיפול פסיכולוגי של שנה, אולי אני אדע לענות. זה מסובך. Okay. מסובך מאוד. אבל אתה היית שלם עם זה. שלם, כן. וכל נשותיי היו שלמות מאוד עם זה. זאת אומרת, שתי נשותיי, הראשונה והשנייה, היו מאוד שלמות עם זה. תראי, ולמה בכל זאת אתה מתגעגע? אם היית ככה מתרפק אל העבר, מה חסר לך היום? אני אגיד לך מה שחסר לי היום. Okay. לי חסר היום רוח החברות שהייתה פעם. והדברים המובנים מעליהם שהיו פעם, שהיום כבר לא מובנים מעליהם. אני אתן לך דוגמה, בתחום שלי, תחום הזקנה. הקיבוץ לאט לאט, לאט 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 לאט, מתחיל לעשות כמה דברים בשביל הזקנים. הנה, בשבועיים האחרונים אפילו אנחנו אוכלים ארוחה מסובסדת, פעם בשבוע בחדר אוכל. גם אני מקווה שהמועדון זקנים יהיה במהרה בימינו. עוזרים, אפילו למי שבמצוקה, ולאו דווקא לזקנים, לאנשים במצוקה כבדה, עוזרים. לא יודע מה גובה העזרה, אם זה מספיק, אבל אין לי ביטחון שאכן כך יהיה. זאת אומרת, השינוי הזה ערער את הביטחון. בקיבוץ הקודם, ההתנהלות הייתה לא נכונה, אבל הייתה תחושה של ביטחון, אז אולי זה היה איזה סוג של... הייתה תחושה של ביטחון. אבל אולי תחושה מדומה הזאת הייתה, איזה סוג לא, של... לא, התחושה הייתה בהרבה תחומים כן, למשל... כאילו תחושה לא... למשל, אני הזדמנ... זוכר, אני זוכר, היה זה חבר קיבוץ זוכר. אני... באמת, לפני הרבה שנים, רציתי מאוד ללמוד בפקולטה חקלאות חקלאות, כי עסקתי בזה, רציתי לדעת מה נעשה מעבר לזה שאתה לומד בתיכון, והכימיה שאתה לומד בתיכון. להבין, להבין, את הנושא לא עומקו. אז בקיבוץ זה לא הלך, לא אישרו, לא אישרו, אחרי 10 שנים שלא אישרו, באתי עוד פעם ובתקיפות אמרתי, חבר'ה, הגיע הזמן. ואז היה אז עסק שמישהו מהצעירים, לא חשוב רגע שמות, מישהו הצעירים בער כאש בעצמותיו ללמוד אותו דבר כמוני, עם 10 שנות ותק הפרש למטה. אז אני בלי היסוס. אמרתי, אני הגשתי, למדת שם בבואו שלך, אז שם, לך מקומי ללמוד. אני בשנה הבאה אכנס לך שם, עוד שנתיים. היה לי ביטחון ב-100% שזה יהיה. אם לא עכשיו, אז בעוד שנתיים. היום אין דבר כזה. אתה תוותר על דבר, אז כמו, יש פה מישהו צעיר ממני ב-20 שנה, ויתר למזכיר על ביתו, על התור שלו בבית, ועד היום הוא גר בחורבה. עד היום, קיבל הבטחה שהוא עובר לבית, עד היום הוא גר בחורבה. אז על זה אני כועס. הבטחות ישנות לא תמיד מילאו אותן. וכי אמרו, אוקיי, עברנו פאזה. אין ביטחון, זה מערער את הביטחון העצמי של אנשים. אני למשל, אין לי ביטחון, ביטחון שאם מחרתיים אני ואשתי ניסע באוטו ושנינו ניפגע ונהיה מקרה סיעודי, לאורך שנים, אין לי ביטחון שהקיבוץ... יגידו לי, אדוני, יש לך ביטוח, 4 שנים אתה מקבל סיעוד, או 5 שנים. עשית ביטוח, טוב. לא עשית בפלטינום, אז תקבל פחות, לא תקבל, אתה תקבל.
פחד, פחד, וזה מפחיד. אתה צריך להבין את זה. הצעירים... אם היינו נשארים נגיד בקיבוץ השיתופי, כן. והמצב הכלכלי של נחשון היה פחות או יותר כמו היום, והיה קורה מה שקורה מבחינת סיעוד או משהו כזה, אז הקיבוץ היה מוצא כסף? כאילו בקיבוץ של פעם, הוא היה מוצא איכשהו כסף? מה הוא היה עושה לדעתך בקיבוץ של פעם? כאילו... תשמע, שם כל דבר יסתכל בשני הצדדים, תבין, זה דברים פה לא רואים משם, משם לא רואים פה, אבל אני אתן לך דוגמה. אני כשהייתי בן 60, לא, סליחה, בן 45, בתקופה ההיא, אשתי חלתה בסרטן. זה היה מקרה ראשון של סרטן בקיבוץ. כולם היו די עמומים. ובשלב מסוים, הפרופסור שהיינו אצלו בטיפול, אמר, תשמעו, אתם צריכים לנסוע לאנגליה, זה איזשהו טיפול מיוחד שרק שם יש רופא שיודע לעשות. אז רמת התחכום, הטיפולים, בסרטן היה הרבה פחות מה שעכשיו. עכשיו לקיבוץ לא היה כסף כמו שהיום אין לו כסף, יש לו פעיל, הרבה פחות כסף מה שעכשיו. אין ספק בכלל. עוד לא היה מפעל, עוד לא היה... אז הלכתי עם מזכירות, אמרתי, חבר'ה, ככה... הרופא אמר כזה, זה מה שצריך לעשות. אז הם חשבו, אמרו, אין ספק שאתה צריך לנסוע. עכשיו, לא שאלתי על הכסף, וזה עלה לא מעט כסף, כי גם שם הייתי צריך לשלם לו סכום לא קטן. כמה ימים לפני שנסעתי, הגזבר קרא לי, לא חושב מי זה היה. הוא אמר, כמה כסף אתה צריך? אמרתי, אני לא יודע, יודע לו כמה עולה כרטיס, ככה ככה צריך לשלם לגזבר. מאוד מאוד יכול להיות שנצטרך שנינו להישאר שם באיזה מלון חודש, וזה גם יעלה כסף, לא יודע כמה זה יעלה. תגיד מספר, הוא אמר לי. אמרתי לו מספר, אז הוא אומר לי, וכל זה על דעת עצמו, לא שאל אף אחד, לא דיבר עם אף אחד. שמע, הוא אומר, זה לא מספיק. אני מעריך, זה לא מספיק, תצטרך יותר. התמקחנו הפוך. זאת אומרת, אני אמרתי, אני חושב שזה כן יספיק, אמרתי, זה עוד 200 שטרלים, עוד... נתן לי סכום גדול מאוד על דת עצמו, לא שאל אף אחד, וזה. הסוף היה שבאנו שם, אשתי ואני, זה מאוד נגע לנו ללב. א', כמעט לא נסענו לשום מקום, טיולים וזה, רק בסביבה הקרובה. אפשר לנצל את זה לזה, גילול באירופה. כי בסך הכל היא הייתה על הרגליים. אבל דבר ראשון, באנו שם, ניגשנו לבנק, ואמרנו, אנחנו רוצים... שיגיע לי כסף מחוץ לארצנה. כתבנו לכל הקרובים שלנו, חבר'ה, אנחנו פה במצוקה, אנחנו בטיפול סרטן, צריכים איזושהי עזרה. באמת היינו צריכים להישאר שם חודש, אחרי שבועיים צריכים להגיע צ'קים. באתי בחזרה, אמר לי, שמע, וואלה, לא... אומר לי, גזבר, וואלה, לא השתמשת כמעט בכלום, כמעט שהחזרת לי יותר ממה שהיה. אז תבין, ככה חיינו פעם. ולטעמי לפחות. זה אולי דוגמאות חריגות ויוצאות דופן אולי אפילו. אתה לא סומך על זה שהיום... אבל הרוח הזו הייתה אדם שקרא לו משהו, ידע שיקרא. היום, מבלי שחבר קיבוץ יש כך וכך מאות אלפים, או אינני יודע מה, בבנק, הוא לא בטוח. אז אין לו ביטחון שהוא יקבל פתאום מה שהוא צריך. נגיד, כן, אני אומר לך, יש לך אפשרות, היית בוחר... לפתח חיים שלך כאן. תראה, בכל רגע שהייתי בנחשון, לא רק עכשיו, היית אומר לי, שמע, קח מיליון שקל, תבנה דירה ברחובות, תחיה... מה אתה צריך כל הבלגן שיש פה, כל הזה? בשום אופן לא. לא, היית נשאר כאן. אנחנו פעם ניסו. טוב לי פה, אחד הדברים שטוב לי פה, לא מעט, זה בזכות איך שהמקום נראה. המראה. המקום הוא נוסח בך שלוות נפש. וכי זה יפה ורגוע ו... לי זה מאוד מאוד חשוב. אני לא יודעת אם אתה סיפרת לרוני שפעם יצאנו מהקיבוץ שלושה ימים לבית מאורגן. מה זה בית מאורגן? בית? מוגן. מוגן. כאילו יצאתם לבדוק חיים בבית מוגן? כן, כן. כי חשבתם באמת על אפשרות שאולי תלכו לגור בדיור מוגן? כן, כן. אבל זה לא בשבילי. מה, למה, מה?
כאילו במלון חמישה כוכבים כל היום, מה אני צריכה להיות במלון חמישה כוכבים? זאת אומרת, התגעגעת לפינה שלך, למרפסת שלך, למיטה שלך. את השקט. אני ואני הגעתי הרבה בחוץ לארץ, בכל מיני מקומות, בכל מקום שהגענו למה שמה, בבית הכי טוב. בסוף נמאס לה, חוזרים. ואני גם מרגיש פה טוב מאוד, גם מבחינה חברתית, יש פה הרבה מאוד חברים טובים. ומבחינה זו באמת, אם הייתי יודע, אם הייתי מחר עובר לבאר שבע, עד שהייתי אוסף סביבי, אוסף כזה של חברים טובים, אז זה אולי בגיל 150. תגיד, יהודה, אתה מהוותיקים כאן, נכון? אתה מהמייסדים? אני טוען שכן, הם לא מכירים בזה, כי אני הגעתי, הקיבוץ נוסד במאי ואני הגשתי ב-20 ליוני. הגעת חודש אחרי. חודש. הוא היה בבית ספר, עדיין. הייתי צריך פשוט למדתי. גמרת את הבגרות. משהו בדומה לבגרות. ואתה זוכר את אותו רגע ראשון שאתה... משה סנה באותם ימים עשה הרצאות, הרצה שם בהראל, הוא היה חזרנו מוקסמים, המומים, הוא היה מרצה בחסד, משהו לא נורמלי, בגין קטן הרגע, והוא היה איש חכם, והוא יצא מהנחה, וזה גם די מובן, כי בסך הכל מי שעשה את המאמץ הגדול במלחמת העולם השנייה היו סובייטים. אז היה קומוניזם ניצח את המלחמה, הוא יצא מהנחה שהקומוניזם עכשיו עומד, הולך להתפשט בכל העולם, גם הכלכלית הם הולכים להפך לאימפריה הכי גדולה, והם יגיעו הנה במוקדם או באוחר. הנה, לארץ. אי אפשר יהיה לעצור את זה. לא, והוא הלך עם כל הלב עם הזרם, הוא החליט שהוא להיות גם כזה, בשביל, כי שם הם עדיין היו אנטישמים, והיו בעיות שם, הם שנאו את הציונות, הלכו נגד הציונות, והוא רצה להיות בצד הנכון לכשהם יגיעו. בכדי לדאוג איתם ביחד לכך, שלהגשימו פה איזו מדיניות שהיא אנטי-יהודית, אנטי-ישראלית, אני לא יודע מה. משהו כזה. והוא השפיע על החבר'ה הצעירים פה? והייתה לו השפעה מגית על חבר'ה צעירים. מי ששמע אותו הלך אחר. ממש השפעה מגית. איך זה בא לידי ביטוי כאן בשטח? עכשיו, פה אני לא יודע, אני... אחד החבר'ה, לא חשוב מי, אחד החבר'ה יום אחד, יום אחד אסף כמה חבר'ה, הוא אמר חבר'ה, אז אני לא הייתי עוד, הוא אסף כמה חבר'ה, שלושה חבר'ה, לא זוכר מי, הוא אמר חבר'ה, אנחנו הולכים פה להקים גרעין של מחתרת בשביל שכשיגעו הסובייטים, כבר יהיה פה מישהו, לא שנעדוף, לא נזרוק את האמריקאים או את הבריטים או מישהו פה, אבל שכבר יהיה גרעין, שיכין את השטח איכשהו. זה היה תכף, זה היה... אתה צריך להבין. אז זה היה סיום תקופת המחתרת היהודית שלנו כמה? 4 שנים אחרי תום המנדט. 3-4 שנים אחרי תום המנדט. הכל היה עוד טרי. טרי בראש שלנו, א', שבכל יישוב ויישוב יש סליקים. נגד הבריטים, יש סליקים. אחד הדברים הראשונים שעשינו שם עוד לפני שהמחתרת. שהמחתרת הזו שהיא המאורגנת. איפה עשיתם? זה מתחת לכל בית שהיה בשיפוע, היה בניינים בשיפוע, אז פה היה קיר, ופה תמין, ליישר את הרצפה. למשל, מתחת לאחד המבנים המשקיעים, לא רוצה להיכנס, הייתה לבנה ששעה ישלוף אותה, מעבר לבנה היה סליק. למה? כי צריך לעשות סליקים. ובתוך הסליק היה זה, משהו? שזה חיכה ל... לא יודע, זה היה איזה אקדח וזה רובה ישן, נושן מימי... לא יודע, אף פעם לא היה שם משהו רציני. מצד שני, היה פה חדר נשק לכולם, ורוב הגברים היה נשק פה, כי זה היה על הגבול. והחלום שלנו היה שזה יום אחד איכשהו ישמש אותנו, אבל זה היה רוב הפרח כמובן. בפועל, היה לנו חלום לצבור נשק, אבל מזה לא יצא שום דבר. וחיכיתם לרוסים שיבואו והמתקיון משתנת על העולם. כן, חיכיתי. יום אחד החליטו להעביר פח עם גריז, בשביל לגרז את הרובים שעוד אינם. לשים אותם בנבי מוסה, כי זה המקום הכי גבוה.
ושם היה מספה של המחתרת שיבואו הרוסים, תמיין. אבל מה קטע, כשיבואו הרוסים, היינו בני 19... רגע, נעזור להם, כאילו, הכוונה הייתה לעזור... אני לא יודע מה, אני לא יודע מה לעשות, שמה, היינו בני 19, כל הדין... והבעיה שלנו הייתה שהיינו צעירים מדי להיות ממש בהגנה. היינו בגדנה, בגדנה. אבל ממש בהגנה, להשתמש בנשק ולראות, ולצאת לעזרת... לעזרת היחידות של המבוגרים, היינו צעירים, היינו ילדים. זאת אומרת, לא נהננו משותפות בקרב נגד הבריטים, ורצינו איכשהו להמשיך את זה, להיות כמו הפלמח, בקיצור. כמו הפלמח, הפלמח היה לו סליקים. רצינו שיהיה לנו גם. ויש חבר'ה שזה... שהגיע אותם ממש, אז הם בכלל הלכו למילואים, עשו קורסים של קצונה גבוהה, והכל הלכו להיו קציני... מילואים בדרגה גבוהה, כי אם היה חסר להם. הם לא היו... היה חסר להם המיליטריזם של שנות הנערות, כי את זה החמצנו. הרגשנו... כשבאתם לכאן פספסתם. אנחנו הרגשנו דור שפספס. כי היינו הדור השנתון הראשון שלא גויס לצהל להילחם. בסך הכל, חלק, החבר'ה גויסו, גויסו בשביל להיות גרעין, בגרעין ספר, ואחר כך... ביישוב ספר, ואחר כך... לשבת על הספר. אז זהו, זה נבע כל הסיפור. אז עוד לפני זה, ביום העלייה, שזה היה חודש לפני גמר הלימודים, הייתה לי בעיה. האם ללכת לפי הצו, היה לי צו מוקדם שאני מתייצב ב-20 ליוני, 21 ביוני. הייתה לי בעיה להתייצב לצבא כמו שאמרו לי, או שלבוא לקיבוץ, זה בא הכי חשוב. אז ביום העלייה ניגשתי אל יוסי אלי, מליה גזבר. אם אינני טועה, זה היה יוסי אלי. ואז הגזבר היה איש מאוד מאוד חשוב. משום מה, אמרתי, יוסי, תראה, אני קיבלתי צו גיוס לעוד חודש. מצד שני, אני צריך לבוא לקיבוץ, זה הגרעין שלי. מה אני עושה? מה יותר חשוב לי? אז הסתכל עליי ואמר לי בצורה נחרצת, אתה בעינה. אז ככה יצא שלא שירתתי בצבא. לרבת העינה והצבא הכיר בזה שלו? כן, כן, כי כולם היו גרעין עם היסטוריה שלמה של קונפליקט מהצבא, ואני בסופו של דבר המדינה הכירה בזה, הכנסת הציעה חוק שכל מי שביישוב ספר, אז היו צריכים אותנו, פה לא פחות משהו שם, וגם התנהגנו כמו חיילים פחות או יותר. אז הכירו בזה כשירות צבאי? כן, 4 שנים מלי נחשב לשירות צבאי או משהו כזה. אז, אבל, אז כשאני באתי ביום העלייה, הדבר הכי חשוב שיוסי עלי אמר לי, אתה פה זה יותר חשוב. אני ככה, זה היה הברדק של הימים ההם. תראה, תראה, זה נעשה מתוך, זאת אומרת, מי שבאמת רצה שיהיה פה קיבוץ פעם. אז היה צריך להחזיק את החבר'ה ככה. לכל אחד היה אור, אם בתל אביב או בירושלים או בפתח תקווה, ההורים היו באים פה, ושנית, מה... ופה את הרב כל בוקר מסדרן עבודה אם ללכת הנה או הנה. וחבר'ה, ובאמת עבדו קשה מאוד. אז מי צריך את כל הברדק פה, את כל הבלגן, ואוכל בקושי היה? זה בא לאמא, תמיד יש מה לאכול. ובסך הכל היינו צעירים, וקורץ להמשיך ללמוד, לימודים, לימודי המשך באוניברסיטה. קרץ להרבה אנשים. אז פה השליטו משטר טרור, לא טרור, אבל משטר חזק מאוד. אסור ללמוד לימודי המשך באוניברסיטה, כי לקיבוץ אין כסף באמת. אסור זה, אסור זה, צריך להישאר פה. אסור לנסוע להורים יותר מאשר פעם בחודש. אחרת כולם היינו עושים, מי היה נשאר. והיה מדריך, שהיו מדריך אחד ואחר כך, עוד מדריך ועוד מדריך, שהיו בדרך כלל אנשים חזקים וחריזמטיים, ולו בגלל הפרשי הגיל, היו שומעים להם. והיו גם עונשים כבדים על מי שהפר את ה... לא, זה... מה? לא יודע, כאילו... העונש הכי כבד היה להוריד אותך למועמדות. אוקיי. זה היה ביזיון, אז מה? אז הורידו מישהו למועמדות. אתה יודע שנערה סיפרה לי שעד היום היא לא חברת קיבוץ? כן, זה... יש גם לי סיפורים דומים. לא על כמה... הדבר שנחרט בי זה בתקופה היא חוסר האינטימיות שהייתה.
אומרת, בגלל שלא היה דיור, והיו חורפים, גשם, אז גרו כמה זוגות בחדר אחד. ואני עוד הייתי רווק. אז היו מקרים שגרתי עם בחורה, עם שתי בחורות בחדר, או שהיו מקרים שגרתי עם, עם, עם חדר, עם זוג, או חצי זוג. ובין השאר, מה שככה נחרט בי, שקרה לי לפחות פעמיים, אם לא יותר, שפתחתי את הדלת שלי, מצאתי זוג בשעת מעשה. בשעת מעשה. כי לא היה איפה להתייחד. בלילה היו עולים על, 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 על חבילת חציר גבוהה. ו... אז זה קרה לי כמה פעמים, וזה זיכרון שקשה להשתחרר ממנו על כל החיים. חברים טובים שלך, שאתה מעריך והכל. באזור הצריפים? והיה לי עוד זיכרון אחד שזה נחרט בי, אחד מידידיי הטובים עד היום. בתקופה היא, הוא כבר היה בן 20, ועוד לא הייתה לו חברה. או בן 21. אני, זה קרה לי פעם שנה בגיל 25, מצאתי חברה. והייתי נחשב לרווק די זקן. אתה מכיר את, אתה מכיר את, את הסיטואציה. אני עברתי אותך. אתה, כן, אתה מכיר את הסיטואציה. אז היה אחד רווק זקן, והסדרני עבודה היו ממזרים, היו תמיד שניים צריכים להיות בשמירה. היו מסדרים בחור ובחורה. ולפעמים היו מסדרים בחורה, זה, אולי ייתם זה משהו. יישוב איזה שבוע להיות ביחד לילות לבד. אז הוא עלה לגורן, בבוקר ירד מהגורן, בא לחבר'ה, הוריד מעצמו את הקש. זאת אומרת, השניים האלה ששמרו. חבר'ה, זהו, רציתי את החברה שלי, ואז אחר כך הוא היה קצת מבויש, לא? כי היא לא הייתה מלכות היופי שלה אז. היו כמה מלכות יופי שזה בתקופה הזו, אצלי פחות זה היה דבר. אני זוכר, נעמה הייתה נורא נחמדה. נורא נורא נחמדה, אבל זה דבר שבכלל, פחד לגשת לזה, מי אני ומי בכלל. אבל ככה, שהיא לא הייתה מלכות היופי, היא ירדה איתה, עם האום המדבן, אחר כך הוא ניגש אלינו, היא הלכה וניגש אלינו, אומר, חבר'ה, אני אצטער, מה לעשות? נגמרו הבחורות סוג א', לקחתי סוג ב'. מהניסו? כן, עד היום, עזוב, לא רוצה, בלי רמזים, בלי רמזים. יש להם בנים ובני בנים שילשים וריבים. וחתיכת עבודה, זה פרויקט של התקופה האחרונה? זה עשיתי לבד, כמו שאתה רואה את זה. כן. עם עצים מהמפעל, מהחולות של המפעל. חוץ מהלטות הגבוהות שלא הגעתי, לקחתי עם מישהו גבוה. זהו. אז אתה מזמין את האנשים להתייחד בזולה שלך. כן, היא עוד לא סגורה ממש. היא סגורה, נשים אור אדום. וחזרה לגורן. כן.